והנה כבר עבר שבוע מהביקורת במסעדת אנימר, והגיע הזמן לבדוק את המשלוחים שלה. בפרק הקודם ראיתם כמה נהניתי, אבל הציון המלא יינתן היום אחרי שאבדוק את המשלוח. המשלוח דרך אגב שונה לחלוטין ממה שאכלנו שם. תשכחו מאוכל גורמה ומלצרים חופרים ותתחילו לחשוב על בית סבתא. אין לכם מושג איזה משקל, זה הזמנה, כן, זה המשלוח מהנימר, וואו. טוב, זה באמת ממש דיסוננס, זה מה שקורה במסעדה, לבין הדברים שיש לשלוח, כאילו, במשלוחים שלהם. הם קוראים לזה הדלי שלהם, וזה דלי פרסי, שזה נשמע לי הכי כיף בעולם. אבל תודו, אחרי שאתם רואים מה אוכלים שם, להזמין חומוס קונפי, קישו בלדי, אורז פרסי של הלל, זה השף שם. טוב, בואו נראה מה מסתתר לי פה. זה אפילו היה מהודק. לא, אין לתאר, תראו. זה הבסטרמה. תראו את הקורנד ביף, איך הוא מוכן לי בוואקום כזה. לא מריחים כלום. וכל שאר הדברים שהזמנתי, וכפי שאתם רואים, לא חסכתי. פלפלים חריפים גם. טוב, זהו. הבנתי מהם שכל הכלים מתאימים למיקרו. לי אין מיקרו בבית. אין פה עבודה, כמו שאתם זוכרים שהיה לנו במסעדות אחרות. טוב, זה להמנות הראשונות, המנות הקרות. בואו נראה מה קורה כאן. יש לנו את הפורל הכבוש, שאנחנו נעביר אותו עוד מעט לצלחת. קישו בלדי. יפה, גזר מרוקאי. טוב, פלפלים חריפים, זה ככה, זה הסכנה. למה לא נפתח לי? בכלל קשה, זה כלים כאלה שחד פעמיים, שאתה צריך להוציא כזה ממש נצרה בשביל לפתוח אותם. ומה זה? זה הסלט חצילים. שוב פעם, יש לנו את הקורנד ביף, יש לנו את הבסטרמה, דברים החמים, מה יש לנו פה? קציצות בקר, חמוץ מתוק. נפתח את זה רגע. אוקיי, את זה אנחנו נחמם. קציצות דגים, גם נחמם. יש לנו שועית ברוטב כתוספת, ואורז פרסי. ארגנתי את הכל נורא יפה על הצלחת, שתי צלחות האמת. הנה הפורל למשל, הנה שני הבשרים, אנחנו תכף נעסוק בבשר הזה בהרחבה. האמת שלקחתי את הדף של מה שהזמנתי בשביל לראות את ההגדרות שלו, כי זה דווקא דבר שמאוד מעניין אותי, בעיקר לגבי שני הבשרים האלה, שהם באמת יוצאי דופן ומעניינים. לסוג'וק הוא קורא קורנד ביף, שזה נכון, סוג של. סוג'וק, דרך אגב, זה דבר שאכלתי בטורקיה בזמנו. תראו, זה כאילו נקניק שלהם, סוג של סלמי, כשר לחלוטין, הרי הטורקים לא משתמשים בחזיר, בניגוד לשאר אירופה בסלמי שלהם. מכינים אותו ממש בתהליך של בקר, יחד עם כבש, שמן כמובן, ומכניסים אותו ממש למעיים, כמו, לא להיגאל, כמו נקניק, כמו שמכינים נקניק רגיל. זה אחת המנות הפופולריות שם. למה? רמזתי כבר, אין להם חזיר. בזה הם משתמשים כמו בבייקון. יש לזה גם טעם מעושן, הוא עושה את זה נהדר. נשבע לכם כמו שאכלתי את זה שם. מלוח, מעושן, חזק. והיתרון של זה כאמור, לכל אלה ששומרים על כשרות, ובטורקיה הרוב כבר חייבים, אתם יודעים מה קורה במדינה הזאת, שפעם הייתה חילונית. הסוג'וק זה תחליף בייקון נהדר, אתה יכול להשתמש בו, הוא מגיר המון שומן בגלל הכבש. וזה לעומת זאת, איזה יופי. זה מזכיר לנו קצת את הבשרים האיטלקיים הדקים, נכון? הנקניקים האלה. זה דומה, אבל הם קוראים לזה פסטרמה, האמת שהשם שלהם זה בסטרומי או משהו כזה, כן, בסטרומה, פסטרמה. התהליך, תכף מדבר עליו, אבל בסטרומה זה בעצם בטורקית בשר לחוץ. כן, כמו שמכינים קרפצ'יו, שדוחסים, אבל זה כאמור הרבה יותר דחוס, וזה כאמור סוג של נקניק, זה לא בשר נע. ובניגוד לבשר הזה, שמכינים אותו מבקר זול, את אלה דווקא,
המהדרים מכינים אנטריקוט, מסינטה מהנתחים הטובים של הבקר. מדהים. וזה טעם שונה לגמרי מזה, זה שני עולמות אחרים. מנות מטורפות, באמת. יש פה נקניקים ובשרים. אצלי לפחות זה יחזיק איזה שבועיים. וזה יחזיק, כמו נקניק זה מעושן ומומלח וואו. כבר התחלנו ברגל ימין מאוד. מה שנותר לעשות זה לטעום פה את השאר. מה אנחנו מצפים מגזר מרוקאי? שיהיה חריף. ולימוני. לימון משומר, וואי. חריף. תראו, שמתי פה באמת דגימות. המנות שהגיעו, אתם רואים את הגודל. להתקמצן הם לא התקמצנו. זה באמת מספיק, שוב פעם, אני אגיד את זה כבר 1000 פעם בטח. אני מניח ש4 אנשים אוכלים את זה בלי בעיית הכמות הזאת, אולי 3, תלוי כמה. זה אכלתי במסעדה גם. זה גם תפוחי אדמה וגם הפורל. כל זה. אני באמת לקחתי ביס קטן. תראו כמה נשאר פה בתוכו. חומוס קונפי. חומוס, נו. וואו, מלא תבלינים. באמת חומוס אבל אחר. טוב, נו, בצל, חצילים, עגבניות, יאללה. נחכה לעיקריות. מריחים. טוב, זה הקציצות בקר, אלה הקציצות דגים, גם אותם, הכל חיממנו. האורז הפרסי, חתיכה לטעימה של השועית ברוטב. גם זה דרך אגב כלי גדול. אתם רואים, יש כלים גדולים, כלים קטנים. התוספות שלי, רק התוספת הזאת בעצם, השועית, היא בכלי קטן. קציצות בקר חמוץ מתוק. שם קצת בעייתי. הנה זה. למה בעייתי? חמוץ מתוק תמיד מזכיר לי את המטבח הסיני. לפחות אין פה את הרוטב האדמדם זרחני. כאן הצבעים זה ירוק, חום. מה זה? נראה כמו ענב. בוא'נה, זה חריף. זה טעים בטירוף, זה ממש לא חמוץ מתוק סיני. כולה קציצות. לא קטע דג. גם את זה חיממתי. אני אגיד את זה עוד פעם. לא במיקרו. כי אין לי מיקרו, אבל אפשר, מי שרוצה, לא ייכנס לוויכוח הזה כבר יותר, נשבר לי. עדין, טעים. תשמעו, אלה דברים שיכולים לשרוד משלוח, בטח ליום שישי, שאתה מקבל את זה בבוקר או בצהריים והכל מקורר, ואתה פשוט מחמם את העיקריות. יש הרבה דברים שלקחתי, המחיר המלא הוא 378 שקלים, להערכתי 3 אנשים, אולי אפילו 4, ממש בכיף אוכלים את זה. החומוס הקטן 22, אורז פרסי 24, 2 הנקניקים, 300 גרם לסוג'וק 33 שקלים, 400 גרם לפסטרמה 52 שקלים, הקציצות 68, 72, הבנתם את הרעיון, ממש לא בשמיים. אני מוסיף על זה גם 25 שקלים למשלוח, וגם שילמתי לשליח 15% טיפ, זה כאן. המסעדה, ראיתם, היא בוודאות 9, אין ספק בכלל. אוכל מדהים, שירות נפלא, מרדים לעתים, חפרן לעתים, אבל על זה אני לא אוריד ציון, שסוף כל סוף אני אוכל כזה מדהים וכזאת כמות ושפע. תראו, מה מביא 9 למסעדה, בניגוד ל8, ל8.5, אפילו 7.5 או 7, שזה גם גבוה. שילוב קטלני, מה הכוונה? שף עם יד מדהימה, פרודוקטים נהדרים, מנות עם טעמים מחדשים, שירות נפלא, אווירה נהדרת, הכל צריך להיות פשוט כמעט מושלם. מרכיבים שהם מאוד לא חינוכיים, אם נקרא לזה ככה. זה עשוי לא, נרדמתי לרגע, אבל תמשיך, הכל בסדר. יש חריקות, נכון, יש חריקות, יש מלצר שקצת דיבר יותר מדי. היו לי כמה הערות על חלק מן המנות,
הכל בסדר, לכן זה 9. 9 מדהים. אז תקשיבו, אני נותן לאנימר 9, גם למשלוח אני מכניס כקטגוריית ביניים, טעמים נפלאים, ראיתם? גם נפלאים, וגם המחיר בעיניי הוא סביר. תשמעו, לא שאני אשמח אם המסעדה תיסגר ותעבור רק למשלוחים, אבל במקרה הכי גרוע, סגר, לא נורא, נאכל קצת את האוכל של האמא של השף, ונחזור אליו בהמשך. פתרון, לא?